כן, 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 זה נכון. זהו, תם ההכנה שלנו לקראת בעיטת הפתיחה של המשחק המסקרן הזה. גם איליה גטאונה הצעיר וגם מרביד אברג'ל, נועה מוצ'ה יתמוך בהם מאחור. שוקרני מצוות בעקבות הפציעה של יאב גנאים בהכנה למשחק הזה בחימום היום, לצידו של סמביניה, בצורה קטעיה של בעיטת פתיחה. נראה, מוציאה את המשחק הזה לדרך, ותתקוף את השער של אריאל הרוש משמאל, מתוקף את דרומה. היא מצליחה פחות ליישם את התקפות המעבר שלה, ולהיות מדויקת בחלק הקדמי. זה מה שהיה מכריע לה הכי טוב את המשחקים, הדיוק שלה והמהירות שלה בהתקפות המעבר. סמביניה לברוצ'יץ'. ברוצ'יץ' מקבל את הלחץ הזה ממש על הקו, הנה סייד אבו פרחי. יפה מאוד. כדור חכם שלו. מגיע להנטי, הנטי מנסה את הביתה. שוב אבו פרחי. אשדוד מגלה שם קשיחות עם איליה גטאון. הנה אבו פרחי, יש לו שליטה טובה בכדור, מצליח לחלץ אותו ונותן פס טוב. הנה הנטי, הנטי, 1-0, איזה שער נהדר. בני ריינה עולה בדקה הרביעית ליתרון עם שער בכורה, עונה ליזיקל הנטי. איזו התקפה חכמה, הוא יכול לחגוג מול הקבוצה שבה הוא שיחק, לא? הוא יכול לחגוג, הוא מעדיף שלא, בסדר, אני, אתה יודע מה, נדבר פס טוב להנטי, פה החילוץ של פרחי מכניס כדור טוב לחדידה, כן, חדידה זה היה שם שבנגיעה, לא יודע אם הוא התכוון כל כך לנגיעה הזאת, אבל הכדור מגיע טוב לאנטי שנשאר לבדו מול אריאל הרוש. סגירה בהגנה של אשדוד במרכז ההגנה לא טובה, אתה לא יכול לתת כל כך הרבה שטח לחלוץ. ארבעה שערים בעונה שעברה ליזקל אנטי במדי ממסמך אשדוד, אגב שלושה מהם מול שתי הפתח תקוויות. עשה פה קצת הקאמרי אחרי שנפל. טוב, סמביניה, יש שם נפילה בתוך הרחבה, אביב קיין שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים! למה? למה? באיחור כזה. של ממסמך אשדוד, איזו פתיחה, עתירת אירועים למשחק הזה. אנחנו לא מתלוננים. אין שמץ של תלונות, רוי לב, ניגש, בועט למרכז השער, 1-1 בי"א, ממסמך אשדוד חוזרת. עוזרת, וגד עמוס תופס את הראש, כי גד עמוס ברח טיפה שמאלה כדי לנסות להטעות אותו, והכדור הזה היה למרכז. שימי, שנייה לפני הפנדל, הוא עושה טיפה תנועה שמאלה ומנסה לחזור. זה הספיק, המרווח הזה הספיק לרועי לוי. יפה. שער שני העונה בדקה 11 למספר 11, רועי לוי שגדל בהפועל רעננה ו... משחק זאת העונה השלישית בממסמך אשדוד. אשדוד שולחת שלושה שחקנים קדימה, וזה אומר שבני ריינה שמה פחות שחקן בחלק הקדמי, והנה המתפרצת שיכולה עכשיו לייצר כאן, אבל סמביניה טס במהירות לחלץ את הכדור הזה. שקר ור לוקח אותו קדימה, היוזמה של בני ריינה בדקות הללו, מאז שספגה כאן את שער השוויון בפנדל. שוקרני. בוצ'יץ'. זה עוד מעניין של פדידה להשאיר את הכדור להנטי. הייתה שם נגיעת יד. יש שתי נגיעות יד שם. הנטי, הנטי, מוצא את הדרך. והנטי מקפיע, איזה כדור! איזו החמצה! איזו החמצה של חדידה! בוא נראה את המתפרצת הזה. גטאו. הנה רטף טובה של ממטה. הנה ממטה. ממטה, מול סמביניה, מצליח להעביר, זה כמעט עצמי. רחבה, לעבור לפחות את השני שחקנים הראשונים. יש לו מספיק שחקנים גבוהים בתוך הרחבה שיכולים לייצר נגיחה. אנזי ברחבה מחכה, שוב כדור קצר. ארבע קרנות, קצרות מדי. וואו, תיקול טוב של שלו ארוש. והכדור הזה חוזר לאיליה גטאון. מנסה את הדריבל על שוקרני. שוקרני לא פרייר. שואה. והנה ההזדמנות עכשיו. 3-2. זו ההזדמנות, הנטי צריך להיזהר מנבדל, הנטי מקבל! הצלה גדולה לו! הנטי כובש אבל הדגל מונף, זה השער השני, זה ייבדק. הנטי היה בנבדל, ואם הוא היה בנבדל זה מאוד מאוד גבולי. בואו נראה את זה מכאן. כלום! אני חושב שהוא בנבדל.
לא, הוא לא נבדל. שקר הרבה לפניו. לא היה נבדל. גול חוקי לחלוטין. שקר היה לפחות שני צעדים לפניו. בוא נראה את האישור לשער הזה. האם יהיה אישור לשער הזה? בוא נראה את זה שוב. הנטי מגיע מאחור. מגיע מאחור, שים לב. אני מסתכל לפי הפס של של הדשא. הנטי מטר אחרי הפס. הכדור על הפס. אבו פרחי. מכניס את הכדור. הנטי שם את הרגל פעם נוספת. הוא מגיע לוהט, יש פה קרן. יש לי חבר שאמר לי לפני המשחק, עזב. הנה, בני ריינה, עם הקרן. שוב שם, הנטי! תקשיב. שמע. מי שומר אותו? בן ארוש לא מצליח להתמודד איתו. הנה גטאון, יכול לבעוט, יכול לבעוט. אני חושב שהוא היה צריך לבעוט חצי שנייה לפני. חדידה עושה רושם, יקביע את הכדור ברגל שמאל. אימא לתוך הרחבה. זה מה שהוא עושה, הנה הנטי! והצלה של בן ארוש. אריאל ארוש מונע כאן. הרכב אצלו, כי אחרת ריין במחצית השנייה, אתה יודע, כששחקנים קצת יותר עייפים, יכולה לעלות וליתרון גדול יותר. הנטי. נראה המהלך האחרון של המחצית הזו. תקועה. אולי תהיה פה בכל זאת הזדמנות. אבל הוא מסוכן! אבל לא מספיק! או, והברג'ל שם לוקח בשנייה האחרונה של המחצית הזו את הצ'אנס הגדול להשוות. כי אלה האזורים שלו, אלה האזורים שהוא צריך להיות. באזור 16 מטרים, הפנים מול השער, יש לו את הביטות הטובות האלה. טיפה יותר דיוק. זהו, אביב קליין שורק לסיום המחצית הראשונה. בני ריינה פעמיים הנטי. יורדת להפסקה כשביתרון 2-1, אני לא מסמך אשדוד. פעמיים אין תירק ברשת, זה יכל להיגמר הרבה יותר. קנן פותח לו שמאלה, כדור הזה עוצר את ההתקפה של אשדוד. בואו נראה את מוחמד קנן, מנסה למרכז, כדור טוב. הנה מוצ'ה, איזו הצלה גדולה של גד עמוס. רואי לוי, בנועה מוצ'ה, הנה לוי מגיע בעצמו. תודה טובה של בורצ'יץ' בקו שמאל. אבל אשדוד סוף סוף מנסה לצאת להתקפות מסודרות, להשתמש בשחקני הקו שלה. זה נראה קצת יותר מאוזן ממה שזה היה במחצית הראשונה. ללוקאס לעומרי בן ארוש. לך טוב. עמד המשאיר במקרה למוצ'ה. הנה הזדמנות לשוויון. מוצ'ה! גד עמוס גם הפעם במקום. מי היה מאמין ששתי הקבוצות האלה יהיו כל כך כל כך מסובכות? מכבי נתניה מחר תוכל להוריד את אשדוד אם אשדוד לא תנצח כאן אל מתחת לקו האדום. אפשר להגיד שהיא נראתה יחסית יותר טוב במשחק האחרון שהיא ניצחה, במשחקו הראשון של יוסי אבוקסיס. הנטי, יש לו את חדידה ברחוק. והכדור הזה טוב, הנה הזדמנות, חדידה מנסה להגיע, הרוש איכשהו מצליח להציל פה את ממסה מחשדון. והנטי נתן את הכדור טיפה עמוק מדי לחדידה, כי עם הכדור היה... כדור עומק של קנן, יופי של מסירה. רואי לוי משתחרר, מנסה בשמאל את הכדור הזה. רגע, פס פשוט הוא לא מצליח למצוא מדויק. האם הם סמך אשדוד בדרך להפסד רביעי בחמישה מחזורים? חדידה יקבל את הצהוב. אביב קליין שכח את הצהוב של רועי לוי. כן, אני מקווה שהם לא מבלבלים את השחקנים, כי יש פה שניים שמחלקים הוראות. וזה אוסמן, ויש שם פגיעה של דלוקס. פגיעה של דלוקס, וזה אדום. אדום, זה צהוב שני.
מונזגה נכנס כחילוף, ובינתיים אני לא מצליח לראות ממנו שום דבר חיובי. הנה עוד צ'אנס אחד של בני ריינה, אדיר לוי, טועה, מונזנגה, הצלה נהדרת של ארוש. הענקית של ארוש. מונע את השלוש אחת. זה הכל, בני ריינה חוזרת לנצח אחרי שני מחזורים, וממסע מחשדות בצרה צרורה, עם הפסד